שלום, אנחנו נדון היום על, עני... על ענייני אור וכלי. כבר דיברנו על זה כמה פעמים, היום הייתי רוצה לדון במושגים אור וכלי שבקבלה מבחינת הדעות הנשואות במושגים האלה. למה הכוונה? אנחנו רואים בעולמנו שישנן דעות סותרות. למשל, ישנה דעה פנתאיסטית שאומרת הטבע זה אלוהים. הדעה של שפינוזה זה בטומאה. בתוך החסידות מצאנו גם כיוונים כאלה דווקא בקדושה. לעומת זה, ישנה דעה תאיסטית שאומרת שהעולם הוא זולת האלוהים. האלוהים הוא טרנסנדנטי, הוא רחוק, והעולם הוא איננו האלוהים. האמת היא שתי הדעות האלה מובאות בדברי חזל הקצרים, הוא מקומו של עולם, ואין העולם מקומו. איך אפשר ליישב בין שתי דעות, האחת הרואה את האלוהות בכל, והאחת המסלקת את האלוהות מן הכל? או נלך על דעה אחרת. ישנה למשל דעה המדברת על זה שהקדוש ברוך הוא יודע הכל. הוא כל כך יודע הכל, שהמוסלמים ראו בזה סתירה לאמונה בבחירה החופשית. לעומת זה, ישנה דעה שאומרת שהאדם בוחר, שהאדם חופשי. ואז יש כאלה שראו בכך סתירה לידיעה האלוהית, שאלת הידיעה והבחירה. כבר כתבו על זה גדולי ישראל, וגם להבדיל גדולי האומות, מה שכתבו. יש כאלה שרצו ליישב באופן הזה, יש כאלה שרצו ליישב באופן הזה, מפורסמים דברי הרמב״ם בסוף שמונה פרקים שלו, וגם בהלכות תשובה, שהידיעה והבחירה בשורשם אינן סותרים זה את זה, והדברים ראויים להעמקה מיוחדת, רק שאנחנו היום נלמד את הנושא הזה של סתירה בדעות, על פי המושגים של אור וכלי. אחד הדברים הגדולים שחידש האריזל, זה שהדעות שבעולם אינן מוחלטות, אלא דעה מסוימת היא נכונה לפי זווית ראייה של שבה האדם נמצא. למשל, למה הדבר דומה? לאדם שעומד בנקודה מסוימת מול נוף. אז הנוף מופיע לפניו בצורה מסוימת. אם יסתכל מנקודה אחרת, יראה את אותו נוף בהסתכלות אחרת. יכול להיות שמה שבנקודה האחת היה נראה לו שטוח, פתאום יראה לו גבוה, או חור, וכדומה. אז כך גם לגבי הדעות של האדם, הכל הוא עניין של נקודת הסתכלות. אומר האריזה, לגבי שאלת הידיעה והבחירה, הידיעה האלוהית היא באור, הבחירה היא בכלי, שניהם נכונים. השאלה היא, איפה אתה שם את העיניים שלך? יש אדם ששם את העיניים שלו בכלי, ואז הוא רואה את הבחירה של האדם. יש אדם ששם את העיניים שלו באור, ואז הוא רואה את הידיעה האלוהית. אל תנסה להפוך אור לכלי, או כלי לאור. אותו דבר גם מצאנו לגבי הפנתאיזם והתאיזם. אומר הרב קוק בספר אורות הקודש, שההשקפה הרואה את הכל כאלוהות היא מצד האור שבקלי. והשיטה האומרת שהעולם הוא זולת האלוהות, שהעולם איננו אלוהים, היא ההסתכלות הרואה מצד הכלי. כך שאנחנו יכולים להשתמש בקבלה, אם אפשר להגיד את הביטוי להשתמש, כדי ליישב בין הדעות. בשביל מה לעשות מלחמת אמונות ודעות? אם אנחנו יכולים לתת לכל דעה ודעה את מקומה. אמרו רבותינו, אין לך דבר שאין לו מקום. אין לך אדם שאין לו שעה. כל הדעות יש להן מקום. יש להן מקום. בתנאי שהן במקומם. ברגע שדעה יוצאת ממקומה, היא יוצאת מן השורש העליון שלה, אז היא הופכת להיות דעה מזיקה, דעה רעה. שבאמת צריך לבאר אותה, ובאמת צריך להילחם בה בכל התוקף. אבל אחד מדרכי המלחמה המיוחדים שנמצאים אצל המקובלים, זה לראות את שורשה של הדעה, ומתוך כך לנטרל את ההרס הצפעוני הנתון בתוכה. תודה רבה.